הבן שלי! אתה על השולחן, את ראית את העניבה שלי? אני בכלל צריך, אני כבר? לא, רגע, זוס! רגע, איפה הכרטיס ברכה? אני לא כל כך יודע איך קושרים את הדברים האלה! לא צריך לקשור שום דבר, איפה הכרטיס ברכה? אני לא יודע, את בטוחה בקשר לעניבה, כי נראה לי ש... רגע, אני לא יודע, כרטיס ברכה היה פה על השולחן! אז אני אתנה חדש בדרך, מה זה משנה רק? בואי נרגע! נרגע? למה, אני נראית לך כמו מישהי שצריכה להירגע? את לא? לא. למה, אתה לא רגוע? יש לך סיבה לא להיות רגוע? אני מאוד רגוע. אוקיי. כולי רוגע. זהו, אין לנו שום סיבה לא להיות רגועים. זה בסך הכל חתונה של בת דודה שלי הקטנה. כן, ופעם ראשונה שנפגוש את המשפחה שלך. איפה שלושי?